מותר לנוח.
איך הוא זרק אותך. זה האבן פה. כן, כן. כן, כן, זו הבעיה. האבנים המתגלגלות. אין, צריך זהירות. צריך זהירות, זה...
בעייתי, כן. שאחר כך היינו צריכים לשבור. מה? זה ככה עולה, ואז שוברים שמאלה. בסוף לפני הצוק או לפני? כן, כן. לפני הצוק. ממש לפני הצוק? כן, כן. או באמצע העלייה שמאלה. אתה רואה, יש לך פיצול, יש לך אפשרות מהימין, ואז הוא עושה לך עיכוב גדול יותר, או הדוך. או חיתוך כזה. כן. הוא נחמד, זו עלייה נחמדת, כיפית. יאללה, טובי.
אסי! מלך! הידיים? וואלה, אצלי הידיים. עלינו את זה פעם, עלינו את זה.
כן, כן. עכשיו אני נזכר. כשהגעתי לעץ, נזכרתי. Thank you.
אין אחי, זה קשה אחי, מה זה קשה? יש משם את ההר הזה. כן, כן. הוא ממש ממש לא קשה. זה אבל מביא אותנו עד למעלה. ויש פה את הנחל ה... ויש פה גם את הנחל הזה, איך שאתה רוצה אחי. וואלה. ואם אתה דורך עליו, האופנוע מצליח נצח נצח. יש את זה שפה שהצלחנו פעם קודמת, הישר. וואלה. יאללה, מה שאתה רוצה, תוביל, תוביל אחי, תוביל. לא משנה לי, מה בא לך? לא, גם לי לא, באמת שאחי, ממש לא משנה לי, אתה יודע.
כזו... מה? היא לא כזו... כן. יאללה. Thank you.
יאללה. יאללה.
כן. וואלה, כבוד, אחי. כל הכבוד, עלית את זה יפה. Thank you.
Oh, ist das da weh? Okay. Thank you.
היינו למטה אם ככה. איפה? זה איפה שכאילו הכבש, זה מה שאמרת לי. אני חושב שראינו אותם פה, אלא אם כן הם הלכו. מי? את הפרדים האלה, אני לא חושב שזה. את הפרדים האלה ראיתי, מלמטה. מה? זה חמורים. זה חמורים? טוב, יאללה חמור. כן, כן, נכון, קטן. Thank you.
Thank you.
לא, הוא בכיוון הזה? הוא לא יכול. הוא לא יכול. הוא לא יכול. אך עזרה? אוקיי, יופי. קח זיגזג גדול יותר. אני אומר, קח זיגזג אחר כך גדול יותר. כן, אחי, כן. אני יודע בדיוק על מה אתה מדבר.
הופה! אתה בסדר? וואו! אבל זה לא שלי, זה לא שלך? לא, זה לא שלך. הם מסתובבים לנו פה כמו נחלאורה. אך, הם מחכים להזדמנות. לא, אני אומר, האם אני יורד אליך? לא, לא, לא. אני ירד אליך עם האופנוע. לא? הכל בסדר, תודה. אנחנו אוהבים את זה, מחכים לזה.
אני...